שלום. מתנן ואפרת, נכון? כן. אז אני ציפי. מה היית משנה בממשלה? את כולה. אני מאמינה שצריך להגיע להסדר עם הפלסטינאים כדי לחיות כאן גם בשלום וגם בביטחון. ואני מאמינה שגם בבית פנימה, גם בתוך מדינת ישראל, צריכה להיות ממשלה שרואה את טובת הציבור כולו. ואני חוששת שהממשלה הזאת לא מייצגת את מה שאני מאמינה בו. את מרגישה שיותר קשה להיות אימא בפוליטיקה? אני בפוליטיקה בגלל שאני אימא. אני רוצה שלילדים שלי תהיה מדינה בעתיד, שהיא מדינה טובה, שהיא מדינה שטוב להיות בה, שהיא מדינה בטוחה. וכמובן עכשיו אני דואגת לילדים של כולם, לא רק לילדים הפרטיים שלי. אבל זה קודם כל המניע שגרם לי להיכנס לפוליטיקה. אם לא היית פוליטיקה, היית רוצה להיות מתופפת? לא מקצועית, אני לא מספיק טובה. אני לומדת, אבל יש הרבה דברים שהייתי רוצה לעשות שהם לא בדיוק פוליטיקה. אמא שלך לא רצתה שהייתי בפוליטיקה. נכון. האם ילדים שלך ירסו? מה תגידי להם? שאלה מצוינת. אמא שלי לא רצתה שאני אהיה בפוליטיקה כי אבא שלי היה בפוליטיקה. והיא גם חשבה שזה מקום שהוא מקום אכזרי, שאנשים לא מפרגנים אחד לשני, ושצריך כל הזמן להיות במלחמות, שהיא ראתה שאני מצליחה לעשות את מה שאני מאמינה בו, אז זה מאוד שימח אותה והיא הייתה מאוד גאה. אני מקווה לילדים שלי שימצאו עיסוק ש... יעשה אותם מאושרים. אני מקווה בשבילם שזה לא יהיה פוליטיקה. יעשו דברים יותר טובים. לא, להיות בפוליטיקה זה דבר מאוד חשוב. זה טוב שהערת את זה, כי אני כן מאמינה שצריך לבוא לפוליטיקה כדי לעשות שינוי. אני רוצה שאנשים טובים יבואו, כדי שפוליטיקה תהיה דבר שבאמת יש בו אנשים טובים, שעושים מדינה טובה. מה יותר קשה להיות רכזת קבוצת כדורסל או יושבת ראש קדימה? זה סוג אחר של משחק. יותר קשה להיות יושבת ראש קדימה. נמקי. בכדורסל שאר הקבוצה יותר ממושמעת. זה שאלות שאתם חשבתם עליהן? כי מתוך כל הרעיונות שעשיתי עם עיתונאים מקצועיים, אתם שואלים את השאלות הכי אישיות והכי קשות. זאת מחמאה, זה לא תלונה. כן. אם את מאמינה שיבחרו בך להיות ראש ממשלה בבחירות הבאות? כן. זאת התשובה הכי קצרה שנתתי היום. כן, אני בטוחה, אני מאמינה בזה. מה את מאחלת לעם ישראל לקראת השנה החדשה? אני מאחלת לעם ישראל כולו שידע קודם כל שאנחנו עם אחד, שנוכל להגיע להחלטות שהן מאוד לא פשוטות, אבל שהן יוכלו להביא אותנו להסדר עם השכנים שלנו, שיאפשר לנו לחיות בשלום ובביטחון. אני מאחלת לחברה בישראל שנצמצם את הפערים החברתיים, שכל אדם ירגיש שהמדינה מכבדת אותו ומספקת לו את הצרכים שהוא צריך. אני מאחלת לילדי ישראל שילמדו במערכת חינוך שמכבדת אותם ונותנת להם כלים לעתיד. לנהגים במדינת ישראל שיחזרו הביתה בשלום בלי תאונות דרכים בדרך. ואני מאחלת לכל אחד מאזרחי מדינת ישראל שיהיה שלם עם עצמו ושיגשים את החלומות שלו. האם את מאמינה שיבוא שלום? כן. תודה רבה. תודה רבה, אפרת. תודה רבה. תודה.